שלום וברוכים הבאים לקורס Developing Artificial Intelligence for Medicine with Python. זאת היחידה השלישית שבה אנחנו מדברים על Supervised Machine Learning. וכידוע אנחנו מסתכלים גם על נושאים שהם נושאים תכנותיים וגם על נושאים של Data Science. נתחיל עם הנושאים התכנותיים. במקרה הזה אנחנו נראה שוב אופרטורים, אבל אנחנו נכניס חומר חדש. אנחנו נכניס את הנושא של Conditions, התניות, של לולאות, loops, נחזור עוד פעם על הנושא של data structures, וגם נראה דבר חשוב ביותר שנקרא environments. אז אנחנו נשתמש בכל הכלים האלה כדי כמובן לעשות את הדאטה סיינס, ובמקרה הזה אנחנו שוב נראה איך אנחנו קוראים קובץ מאקסל, דאטה מאקסל, איך אנחנו מנקים את הדאטה הזה ולוקחים באמצעות pre-processing רק את החלקים שאנחנו רוצים, איך אנחנו עושים decision tree באמצעות אלגוריתם, ואת התוצאות בסוף אנחנו גם מייצאים לקובץ PDF. אוקיי, אז הדבר הראשון זה להסתכל על הקובץ שאנחנו נעבוד עליו, זה גם קובץ שאנחנו ראינו בהרצאה, וזה הקובץ של מעין EMR קטן, שבאופן מאוד מצחיק מנסה לחזות איך, האם יש סיכוי לאותו בן אדם, לאותו פציינט, לחזות, לקבל לחץ דם גבוה. ועושים את זה, למה אני אומר שזה מצחיק? כי אנחנו עושים את זה על פי שלושה מדדים. אז אחד זה איזשהו סניפ, אני לא יודע איזשהו סניפ, כנראה שהלחץ דם קובע, זה נקבע על הרבה יותר מאשר סניפ אחד, אבל נניח שיש סניפ אחד כזה, שאו שיש אותו לבן אדם, או שאין אותו לבן אדם, yes or no, ושהמצב המשפחתי שלו משפיע על לחץ הדם, טוב, זה אולי כן הגיוני, אם הוא סינגל, מריד, או דיבורס. כמובן המשקל, זה אולי הדבר הרציני ביותר כאן, המשקל שמשפיע על היתר לחץ דם, ושוב הסיכוי של הפציינט לקבל הייפרטנשן. עכשיו, הסיכוי הזה נקבע על ידי נניח איזשהו מומחה, ויכול מאוד להיות שזה לא בגלל מומחה, אלא פשוט פציינטים מן העבר שלנו שראינו שהם באמת מפתחים הייפרטנשן. כך או כך, בעצם זה הסופרוויז'ן. וכשאנחנו מדברים על supervised machine learning, אנחנו נותנים את הסופרוויז'ן הזה, אנחנו נותנים את המידע על פציינטים נניח מן העבר, ובאמצעותם בונים מודל, זה ה-decision tree, והוא ישמש אותנו כדי עכשיו לעשות קלסיפיקציה לפציינטים חדשים, האם הם יקבלו או לא יקבלו hypertension. אז זאת המטרה. אוקיי, אז אנחנו הולכים אל הספיידר ופותחים קובץ שנקרא decision-tree.py, והקובץ הזה כמובן משותף איתכם, ואנחנו מתחילים קודם כל עם ה-dependencies, לעשות אימפורט לכלים שאנחנו נצטרך. אז במקרה הזה אני לוקח עוד פעם מהחבילה שנקראת pandas, אני לוקח אותה ואני קורא לאובייקט הזה pd כדי שיהיה לי קל. מהחבילה sklearn אני לוקח את התת חבילה שנקראת tree, ואני לוקח בשביל לעשות עכשיו ויזואליזציה של העץ כלי אחר שנקרא graphviz. אבל חשוב לי לציין שגרף ויז הוא לא כלי רגיל, אלא הוא כלי שדורש התקנה גם בסביבה של התוכנה הזאת שנקראת אנקונדה. אני הולך חזרה לאנקונדה, בוחר פה ב-Environment, וכאן אני צריך לחפש את החבילה הזאת שנקראת גרף ויז. אז בחלון החיפוש אני כותב גרף ויז. שימו לב שכאן בחלון הזה צריך להיות כתוב all ולא רק installed, כי אם היא לא installed אז אנחנו לא נראה את זה בחיפוש. אני מחפש את זה בכל החבילות בעולם לצורך העניין. והנה אני רואה כאן חבילה שנקראת Python GraphViz, אני מסמן אותה, עושה apply. אני כאן מקבל הודעה שאני אצטרך, עוד שנייה, הודעה שאני אצטרך גם להתקין עוד כלי אחר שנקרא GraphViz בפני עצמו, ואני עושה apply, ושני הכלים האלה מותקנים, גם ה-GraphViz עצמו וגם ה-Python GraphViz שהוא זה שבחרתי בו. אוקיי, שני הכלים הותקנו, ועכשיו אני יכול חזרה לחזור אל הספיידר. אוקיי, קורא קובץ אקסל, כמו שעשינו קובץ, השם של הקובץ עכשיו הוא שונה, והוא נכנס לתוך המשתנה XLSX.
ומה-XLSX הזה אני עושה פארס, מפעיל את השיטה פארס כדי לקחת את שיט 1. שיט 1 עכשיו מכיל את הנתונים שלי, וכמו שעשיתי במקרה הקודם, אני צריך להגיד שהעמודה הזאת שנקראת key היא בעצם האינדקס. אותה עמודה A שהיא key היא עכשיו צריכה להיחשב כאינדקס. אז הפכתי את העמודה הראשונה להיות בעצם עמודת האינדקס. אני עכשיו אריץ את זה רק כדי לראות שבאמת מבחינת מבנה הנתונים זה מה שקורה. אני הולך כאן ל-Variable Explorer, יש כאן עוד כל מיני variables, אבל עכשיו אנחנו נתמקד בשיט 1. אני פותח אותו ואכן אני רואה שהעמודה הראשונה היא עמודת האינדקס. בניגוד לקובץ האקסל המקורי שלי שהעמודה הראשונה הייתה עמודת ה-key. אוקיי, יפה מאוד. עכשיו אני ממשיך. מה שאני עכשיו צריך לעשות זה לשנות את הערכים שהם בעצם ערכים נומינליים, כמו yes ו-no ו-married, divorce ו-single, להיות ערכים נומריים, ערכים מספריים. וזה מכיוון שה-decision tree שאתם תראו עוד מעט שאני בונה, הוא בשיטה הזאת צריך בעצם לעבוד עם ערכים נומריים. וכדי לעשות את המעבר הזה מערכים נומינליים לערכים נומריים, כל מה שאני צריך לעשות זה איזושהי התנאיה פשוטה. למשל בעמודה של הסניפ, כל מקום שכתוב yes, אני אציין את זה, אחליף את זה ל-1. אז אם כתוב yes, צריך להחליף את זה ל-1. ואם כתוב no, נחליף את זה ל-0. במקרה של marital status, בואו נעשה שסינגל יהיה 1, married יהיה 2, ודיבורס יהיה 3. אוקיי, אבל אני לא צריך לעשות את זה על תא אחד בודד, אני צריך לעשות את זה על הרבה הרבה שורות. אז יש כאן התניה שחוזרת על עצמה. פעולת החזרה נעשית באמצעות כלי שנקרא לולאה. ותראו איך הלולאה הזאת קורית. אז זאת לולאה מסוג for, מפעילים אותה, את הלולאה מסוג for על ידי הפקודה for. אז זה הדבר הראשון שאנחנו עושים כאן. ובלולאה הזאת שחוזרת על עצמה, יהיה איזשהו משתנה שמכונה במקרה הזה אינדקס, והוא בעצם יגיד לנו כל פעם באיזה חזרה של הלולאה הוא נמצא, אם הוא בחזרה הראשונה, בחזרה השנייה, בחזרה השלישית, זה נקרא איטרציה, באיזו איטרציה של הלולאה הוא נמצא. אז אני מחליט שלמשתנה הזה אני קורא IDX, הייתי יכול לקרוא בכל שם אחר. אוקיי, אז IDX, אותו משתנה, צריך לרוץ באיזה טווח. זה נורא קל לי לעשות. אני בעצם אומר לו IN, הלולאה הזאת מריצה את IDX בטווח IN RANGE שנקבע על ידי. שימו לב, כאן אני בעצם בסוגריים עגולות, שולח את הארגומנט L RANGE, ואני אומר שבעצם מתוך שיט 1, במבנה הנתונים, במקום במבנה הנתונים, למשל של העמודה סניפ, הייתי יכול לקחת כל עמודה אחרת, אני רוצה לכתוב את לקחת את הסייז של העמודה הזאת, זה בעצם כמה שורות יש לי, ועכשיו אני רוצה להריץ את האינדקס בריינג' מ-1 עד הסייז הזה. אבל אם אתם זוכרים, מחשב סופר מ-0. אז אם יש 100 שורות, בעצם השורה האחרונה, המספר שלה הוא 99. ולכן אני מוסיף כאן את הפלוס 1. כך הגדרתי לולאה מסוג for, שמריצה איזשהו משתנה שנקרא IDX ב-range מ-1 עד לגודל עמודת הסניפ פלוס 1, כדי שבאמת נגיע עד השורה האחרונה. עכשיו, מה בכל חזרה של האיטרציה הזאת צריך לעשות? צריך עכשיו לעשות את ההתניות האלה ולבוא ולהגיד, אם היה לנו סניפ, אז צריך לשים 1, אחרת 0. אוקיי, אז כדי עכשיו להגיד מה הלולאה הזאת תעשה, אני משתמש בנקודותיים. נקודותיים אומר עכשיו, הנה כאן בלוק של פקודות שאותם צריך לבצע כדי שזה בעצם התוכן של הלולאה. אז הנה הפקודות. שימו לב עכשיו שכל אותן פקודות שנמצאות תחת ההגדרה של הלולאה, שבעצם זה התוכן של הלולאה, הן נמצאות קצת מוזכות פנימה. זה מעין היררכיה של הקוד שאומרת, ההגדרה הזאת, השורה הזאת של הפור היא השורה הראשית, והיא מבצעת עכשיו תת קוד משני, שהוא תת קוד שמוגדר ככזה על ידי ההזכה, על ידי זה שהוא זז קצת ימינה. טוב, אז בואו נראה עכשיו מה בעצם הפעולות שהלולאה הזאת תבצע.
אז בעצם כאן אנחנו צריכים לעשות את ההתניה. אנחנו צריכים לבוא ולהגיד, אם בעמודת הסניפ כתוב no, אז נחליף את זה לאפס. אז הנה, שימו לב איך אני עושה את זה. אם זה בסך הכל if. ועכשיו, שיט אחד, אותו משתנה שמחזיק לנו את הגיליון הראשון, נקודה לוק, הלוקיישן, ועכשיו בשורה מספר אינדקס, האינדקס, IDX הזה, זה המשתנה שכל פעם יש שורה אחרת, אוקיי? שורה פסיק עמודה, אז שורה IDX, עמודה סניפ, בתוך מרכאות, זה השם של העמודה. אם כל הביטוי הזה, הערך שנמצא בשורה אינדקס עמודה סניפ, שווה שווה לטקסט no, מה זה שווה שווה? זה כמו לשאול, האם זה שווה? זה שונה ממה שראינו קודם שהיה האופרטור שווה אחד. האופרטור שווה אחד הוא אופרטור השמה, הוא לוקח את מה שכתוב מימין לשווה, שם את זה בתוך המשתנה שרשום בשמאל שונה, השווה. זה לא מה שאנחנו עושים פה. פה אנחנו שואלים האם זה שווה. האם מה שכתוב כאן, התא הזה, האם הוא שווה לערך הזה? No, לטקסט, no. אם הוא אכן שווה ל-no, אנחנו נרצה להחליף אותו בערך 0, כי אין לו את הסניפ. ההחלפה מתבצעת על ידי פקודת השמה. אז אני עכשיו אומר, אם אכן התנאי הזה יתקיים, אז שיט 1 נקודה לוק, לוקיישן במקום אינדקס על סניפ, מקבל באמצעות פקודת ההשמה 0. הדבר הבא, אם זה לא 0, כלומר, אם זה לא שווה שווה ל-no, אז מה זה יכול להיות? רק שווה שווה ל-1, נכון? אז אני כותב else, ועכשיו עוד פעם נקודותיים. מה ה-else הזה מייצג? שימו לב גם כן כאן, שגם מתחת ל-if וגם מתחת ל-else, יש לי עוד תת הזכה, כי זה בעצם פקודה משנית ל-if ול-else. אז בפקודה המשנית הזאת, שיט 1 נקודה לוק, במקום IDX על סניפ, מקבל באמצעות פקודת ההשמה 1. אוקיי, יפה מאוד. אז עכשיו באמצעות הלולה הזאת עברתי על כל השורות בעמודה סניפ, וכל מקום שהיה כתוב שם no, החלפתי ל-0, אחרת, כנראה שהיה כתוב שם 1, והחלפתי את זה ל-yes. עכשיו אני הולך אל העמודה הבאה, היא קצת יותר מורכבת, העמודה של המריטל סטטוס, אבל שוב אני עושה את זה עם הלולאה. אז עכשיו אני עושה דבר מאוד מאוד דומה, אני מריץ את המשתנה הזה שנקרא IDX, ברנג' מ-1 עד פסיק, שיט 1, עמודת המריטל סטטוס, נקודה סייז, זה הגודל של העמודה הזאת, פלוס 1 כאמור עוד פעם כי מחשבים סופרים מ-0. בנקודותיים בעצם פותח עכשיו את פקודות המשנה. ופקודות המשנה עכשיו הן נורא פשוטות. If שיט 1 בלוקיישן IDX על מריטל סטטוס שווה שווה לטקסט סינגל, אז אני מחליף את הערך שהיה שם בערך 1. שיט 1 נקודה לוקיישן אינדקס מריטל סטטוס מקבל 1. עכשיו אני צריך להגיד אם לא. כלומר, else, אבל אם לא, אני עדיין לא יודע אם זה צריך להיות married or divorced, אז אני צריך לעשות else ואז if, או בקיצור, elif. אז elif, מה התנאי הבא? ששיט 1 נקודה lock IDX marital status שווה שווה למריד. אם זה שווה שווה למריד, אז אני מכניס לתוכו, מחליף אותו, את הערך הזה בערך 2. ואז שוב elif. ואני מחליף, בודק אם זה דיבורס, אם זה דיבורס, אז מחליף אותו ב-3. כן, אתה שם מאחור, אני יודע בדיוק מה אתה רוצה לשאול. אפשר היה לכתוב else, ישר פה, else, ושיט 1 לוק שווה 3, פשוט מהסיבה שאם זה לא 1 ולא 2, אם זה לא סינגל ולא מריד, זה בטוח דיבורס. מצד שני, כתיבה כזאת היא יותר ברורה, היא יותר יציבה, היא אפילו יותר אלגנטית. ולכן הרבה פעמים היא מומלצת. אוקיי, בואו נראה מה קורה פה. אני קצת אזיח את זה כי השורות, כדי שאנחנו נוכל לראות את הכל, אתם רואים בסביבה הזאת של הספיידר הכל ברזזה. עכשיו אני רוצה לקחת את כל הדאטה סט הזה ובעצם לחלק אותו למה שנקרא ה-Data Attributes וה-Class Attributes. כלומר, כל אותם נתונים שהם הנתונים שלפיהם אני מבצע את ההחלטה. והקלאס אטריביוט, מהי אותה החלטה שאני רוצה עכשיו ללמוד ולדעת לחזות בהמשך.
אז בעצם זה נורא פשוט. הדאטה אטריבוט שלי זה שלוש העמודות הללו, והקלאס אטריבוט שלי זה הצ'אנס לקבל היפרטנשן או לא. אז אני פשוט מכין עכשיו שני משתנים חדשים, Data Attributes. Data Attributes שווה לשיט 1 נקודה לוק במקום, אז הנה כאן הסוגריים המרובעות, שעכשיו אני צריך לכתוב שורה פסיק עמודה. איזה שורה? אני לוקח את כל השורות, זה על ידי נקודותיים, פסיק. עכשיו אני צריך להגיד איזה עמודות אני לוקח. אז שוב, בסוגריים מרובעות, אני רוצה את העמודות SNP, Marital Status ו-Weight בקילוגרם. זה הדאטה אטריבוט שלי. והקלאס אטריבוט זה אותו דבר רק עם הצ'אנס של ה-HTN, של ההייפרטנשן. בואו נראה איך זה נראה כאן ב-Variable Explorer. אני נכנס לקלאס אטריבוט. אז הנה אני, סליחה, זה הקלאס אטריבוט. אז זה כאן הופיע לי על כל אחד מהפציינטים, 1 עד 100, האם yes או no. מה שרציתי לראות קודם זה הדאטה אטריביוטס, כאן אני לקחתי את הסניפ, את המריטל סטטוס ואת הווייט. הייתי כמובן יכול לעשות כל קולקציה אחרת שלהם. אז עכשיו כל מה שאני רוצה לעשות זה בעצם לבנות את הדסיז'ן טרי. אז כאמור אני לקחתי את החבילה הזאת של בניית דסיז'ן טריז, קראתי לה טרי. ובאובייקט הזה של הטרי אני מפעיל את השיטה Decision Tree Classifier. אני לקחתי עכשיו את הקלאסיפייר הזה של חבילת הטרי והכנסתי אותו לתוך אובייקט משלי שקראתי לו קלאסיפייר. ועכשיו בקלאסיפייר הזה אני מפעיל בעצם שיטה שנקראת fit. השיטה fit היא זו שבעצם בונה את המודל. והיא בונה את המודל תמיד על סך, על פי שני בעצם הסוגים של המידע. המידע שלפיו אני חוזה והמידע של מה שחזיתי. זה הסופרוויז'ן. אז אני נותן כאן בתוך הסוגריים העגולות כארגומנט את הדאטה אטריביוטס פסיק את הקלאס אטריביוטס. תמיד זה כך. החלק של הדאטה והחלק של הקלאס. והקלאסיפייר הזה בנה לי עכשיו את המודל שהוא נכנס לתוך המשתנה שאני קבעתי ששמו יהיה actual tree. עכשיו, מה אני עושה? אני רוצה להשתמש בחבילה הזאת של הגרף ויז כדי בעצם לעשות ויזואליזציה של אותו עץ שאני למדתי. אז אני עושה export graph viz כשיטה של טרי, וכאן אני מתחיל עכשיו לשלוח את הארגומנטים שהחבילה הזאת דורשת. עכשיו, מכיוון שפשוט זה רשימה ארוכה של ארגומנטים, אני יכול בכל שלב, דרך אגב, בתוכנית, להשתמש בתו הזה שנקרא backslash, כדי פשוט לרדת שורה. רק מבחינה אסתטית, אין לזה שום משמעות אחרת. אז בואו נראה מהם הארגומנטים שהאקספורט גרף ויז הזה צריך. אז הוא צריך את האקטואל טרי, זה הטרי שלמדתי לפני דקה. אני יכול לתת לו שם של קובץ, במקרה הזה אני לא נותן את השם של הקובץ כאן. יורד שורה, כפי שאמרתי, אין לזה משמעות מיוחדת. ועכשיו אני צריך לתת את ה-feature names. זה בעצם להגדיר בויזואליזציה, שעוד מעט תראו איך היא נראית, מה הם השמות של הפיצ'רים, ואני צריך לכתוב את זה על פי הסדר שבהם הם נבנו. אז זה הסניפ, המריטל סטטוס והווייט. שלושה ארגומנטים מופרדים באמצעות פסיקים ונמצאים בתוך גרשיים, בתוך מרכאות. אוקיי, שוב יורד שורה עם ה-backslash, ועכשיו אני נותן class names, מה יש לי בקלאס? בעמודה של ה-HTN, יש לי או no או yes, אם קיבלתי או לא קיבלתי hypertensions. ויש כאן עוד שני משתנים אופציונליים, שני ארגומנטים אופציונליים, באותה ויזואליזציה שאני רוצה לעשות, האם אני רוצה שה-nodes השונים יהיו מלאים בצבע, אז אם אני רוצה אני כותב field שווה true, והארגומנט הבא, אם אני רוצה שאותם נודים אפילו יהיו מעוגלים, אני עושה rounded שווה true. כמו שאמר לכם בתרגול הקודם, יש כל אחד מהכלים האלה נורא קל לחפש באינטרנט ולראות איזה עוד אופציות הוא מציע. עשיתי את זה, יצרתי את ה-tree data הזה, אני אראה לכם איך זה נראה. זה נראה משהו כזה, אוקיי? כאן בטקסט הזה גלום בעצם, גלומות ההוראות איך לבנות את הויזואליזציה שלנו.
ועכשיו אני עוד פעם מפעיל את הגרף ויז, כאשר אני רוצה לייצר את הגרף שהסורס שלו זה הטרי דאטה. זה הקובץ הזה שראינו זה אתה. מכניס את זה לתוך משתנה שנקרא גרף, ובמשתנה הזה, באובייקט הזה, אני מפעיל את השיטה שנקראת רנדר. רנדר היא בעצם הביצוע של, בעברית זה נקרא רינדור. הרינדור שמבצע את הויזואליזציה של הטרי. אז הנה, זה קרה כאן, ואני רק צריך לתת לשם של זה, של הקובץ, איזשהו שם. אז כתבתי כאן EMR HTN Decision Tree, וזהו, ברגע שאני יצרתי את זה, בעצם, אני אריץ את זה שוב רק כדי שתראו, בעצם נוצר לי בתיקייה קובץ PDF. בואו נראה אותו. אז זאת התיקייה שלי, והקובץ נוצר פה כקובץ PDF, נפתח אותו, ואתם יכולים לראות עכשיו איך זה נראה. יש לי כאן בעצם את העץ שנבנה, אוקיי? כל נוד כזה בעצם הוא הקריטריון שאיתו אני מחליט. אז כך הוחלט שהחלוקה הראשונה היא מריטל סטטוס, קטן מ2.5. אם כן, הולכים לפה, אם לא, כלומר אם זה גדול מ2.5, הולכים לכאן. הפרמטר הבא בכל נוד כזה הוא מדד הג'יני. מדד הג'יני הוא בעצם מדד של האנטרופיה, כמה הנוד הזה הוא הומוגני, כמה סאמפלס יש לי, אז בהתחלה במקרה הזה היו 100 סאמפלס, ואיך הם מתחלקים בין ה-no ל-yes בקלאס של ההייפרטנשן. אז במקרה הזה יש לי 81 כ-no, 19 כ-yes, ובעצם מי הוא הקלאס המוביל? הקלאס המוביל כאן הוא ה-No, כן? כי באמת יש לי 81 No מול 19 של Yes. אוקיי, אבל זה מצב ההתחלתי. עכשיו בגלל הקריטריון הזה של מריטל סטטוס קטן מ2.5, כאן הולכים האלה שהם True, כאן הולכים אלה שהם ה-False. אז בעצם אני יכול לראות כאן שלפה אני קיבלתי 63, מתוך ה-100 קיבלתי 63 סאמפלס, ופה קיבלתי 37 סאמפלס. עכשיו פה קרה דבר מעניין, כאן הג'יני הוא 0, כלומר יש לי הומוגניות מלאה, ולכן זה עלה. וכשאני מסתכל, כל ה-37 האלה באמת מחולקים 37 no, 0 yes. אז הקלאס הזה הוא באמת קלאס של נו, והוא עלה ופה זה נגמר. אבל בקלאס הזה, בעצם החלוקה של אותם 63 הם 44 ו-19, הרוב עדיין של נו, אבל אנחנו צריכים לעשות עוד חלוקה. אז החלוקה הבאה שהאלגוריתם מצא, זה שהווייט בקילוגרם קטן מ-95.5. ואז שוב, צד שמאל כמו למעלה, צד שמאל הוא true, צד ימין הוא yes. וכאן נעשתה עוד פעם חלוקה, במקרה הזה לפי המריטל סטטוס, מכיוון שהפכנו את זה למשתנה נומרי ממשתנה נומינלי, אז עכשיו בעצם אנחנו בודקים האם המריטל סטטוס הוא קטן מ1.5. שימו לב, הבדיקה הזאת קורית פעמיים. מה ההבדל? שכאן היא קרתה אם הווייט היה קטן מ95.5, וכאן היא קרתה אם הווייט היה גדול מ95.5. וכן הלאה וכן הלאה. כל מקום שבעצם הנוד מכיל יותר yes מ-no הוא יהיה כחול, ככל שזה יותר no מ-yes הוא יהיה חום, מקום שזה שוויון זה לבן, והנה בסופו של דבר הגעתי אל כל העלים, שבעלים האלה הג'יני של כולם הוא 8. סליחה, הג'יני של כולם הוא 0. אז בצורה כזאת אני בניתי את העץ וגם יצרתי קובץ PDF שמכיל את המודל. כל מה שנותר לי לעשות עכשיו זה לראות איך המודל הזה עושה קלסיפיקציה לפציינטים חדשים. אז אני חוזר אל הקוד שלי, וכאן בקוד למטה אני הוספתי בעצם את אותה פעולה של קלסיפיקציה. אז הפעולה של הקלסיפיקציה זה בעצם שיטה של actual tree. actual tree זה אותו מודל שאני למדתי. במודל הזה אני רוצה להפעיל את השיטה predict. אז הנה השיטה predict. עכשיו מה predict צריכה לקבל? predict צריכה לקבל את הערכים, את אותם data attributes שהם לפי הסדר הסניפ, המריטל סטטוס והווייט.
אז במקרה הזה בחרתי מישהו שהסניפ שלו הוא yes, אחד, המריטל סטטוס שלו הוא מריט, שתיים, והמשקל שלו הוא 120 קילוגרם. הוא חי טוב. אז ברגע שאני אריז את זה, אתם יכולים לראות את זה כבר בארצות הקודמות. רק מה שחשוב, את כל הדבר הזה אני שמתי כארגומנט למתודה, לשיטה שנקראת print. אני רוצה בעצם לא רק לקבל את הערך הזה, את הערך הזה לתוך משתנה, אני רוצה ממש להציג אותו על המסך. זה עושים באמצעות פקודה print. אז הנה print, ובתוכה, בתוך הסוגריים העגולות שלה ורשימת הארגומנטים שהיא מקבלת, אני שם את הקריאה הזאת למתודה predict. ובאמת מה שאני קיבלתי כאן זה את האמירה no. עכשיו רק בשביל ההדגמה, בואו נשנה את הדאטה אטריביוטס, נשנה את זה ממישהו שיש לו סניפ למישהו שאין לו סניפ, ונשנה אותו ממישהו ששוקל 120 קילוגרם למישהו ששוקל נניח 65 קילוגרם. נריץ את זה, ולמרבה הצער לבן אדם הזה דווקא כן יש סיכוי לקבל הייפרטנשן. אז כך אתם רואים אפשר לבנות מודל באמצעות האלגוריתם הזה של decision tree, אפשר לעשות אקספורט למודל שבנינו לקובץ PDF, ועכשיו גם להריץ פציינטים חדשים כדי לראות מה הסיכוי על פי אותו מודל שבנינו לפתח הייפרטנשן. עד כאן היחידה הזאת, נתראה ביחידה הבאה.